Fashion DIY for hashtag אליה ותהל. אנחנו בערוץ חדש שקוראים לו Fashion DIY 4 השטג. אוקיי, והיום אנחנו נעשה DIY של מגן הטלפון, כמו שאומרים אייפון קייס. זה בעצם, זאת הדוגמה, אנחנו נעשה את זה על הטלפון של אליה וזה יהיה ממש ממש מגניב. כל מה שאתם צריכים זה עיפרון, מחק, סוגר, מספריים. אתם תצטרכו דף שתוכלו לגזור ממנו. אתם בעצם תסרטטו את הטלפון שלכם. כן, אנחנו כבר סרטטנו וגזרנו. וברור, מה שאתם צריכים העיקרי זה המגן שקוף. וצריך גם שקוף, טושים, דבק, וושי טייפ, כל מיני. מה שבא לכם לקשט את בדיוק. אנחנו הכנסנו את החתיכת נייר לתוך המגן שקוף. עכשיו אני הופכת אותו ואני מסתכלת אותו במגן. עכשיו אני הולכת לסרטט את המצלמה. בעצם אחרי שאליה תסרטט את המצלמה, אנחנו בעצם נצטרך לגזור את המצלמה ועכשיו זמן גזירה. פה סרטטנו את הרמקול ואת המצלמה. עכשיו גוזלים. ופשוט לגזור. תעשי רגע את החיתך גם ברמקול. טוב, אנחנו נחזור אליכם אוקיי, גזרנו את המצלמה ואת הרמקול ועכשיו אנחנו נתחיל היא רושמת Fashion DIY 4 השטג, נכון? כל מי שרוצה לשאול אותנו שאלות לגבי הערוץ ולתת לנו רעיונות ל-DIYים, אנחנו נשמח שתרשמו לנו בתגובות ואנחנו עוד נגיד את זה בתיבת המידע. אז כל מיני שאלות שאתם רוצות וזה, אנחנו פעם הבאה נענה עליהם או שנרשום לכם תגובה על מה שאתם רשמתם, או שאחרי זה פשוט נרשום את זה בתיבת המידע של הסרטון הבא. אנחנו נמשיך לקשר, אנחנו סיימנו סיימנו לסרטט את כל זה, ועכשיו אנחנו סיימנו שנייה. כל הכבוד לנו, ועכשיו אנחנו נצטרך רק לצבוע ולעבור וזה ובלה וזה. אני תמיד בוחרת את הירוק. כן, אני אהבתי ירוק. אני פשוט מזמזמת לשיר שהיא צוחקת קצת מעצבן אותי וזה. אוקיי, אנחנו קצת עשינו לכם פה קישוטים וזה, אבל זה מה שעשינו. לדעתי זה ממש ממש יפה. אליה, תביאי את המגן שלך בבקשה. את המגן? כן, שקוף. המגן? אוקיי. נכניס את זה לתוך המגן. תביאי, אני אכניס. אוי, עשיתי את זה הפוך. אנחנו ממש ממליצות לעשות את זה. DIY זה בעצם do it yourself, שאתם יכולים פשוט במקום לקנות בדברים כל כך יקרים, לעשות את זה בעצמכם. אני ממש ממליצה על ה-DIY הזה, כי בעצם כולם חושבים שאתה מחליף מגנים, ואתה יכול בסך הכל להחליף את הנייר. פשוט אתה מחליף את הנייר וחושבים שהחלפת מגן. זה ממש ממש מגניב בעיניי, ותעשו לייק ותרשמו לערוץ. אוקיי, גזרנו את המצלמה ואת הרמקול ועכשיו אנחנו נתחיל